בוקר טוב, אנחנו נמצאים בכנס LSIE 2014. נמצא איתנו היום מייק זאבי, יועץ בכיר בתחום של Software Validation. בוקר טוב מייק. אנחנו רצינו קצת לשמוע ממך על השינויים החדשים שמתרחשים בתחום התוכנה. איפה לדעתך צריכים חברות לתת את הדגשים, על מה לתת את הדעת, ואיך לדעתך נושא של ניהול או טיפול או שימוש בכלים כמו שאורקנוס מייצרת יכול לעזור ולסייע לאותן חברות. אז קודם כל בוקר טוב. היום השינויים הולכים לכיוונים של מובייל, סייבר סקיוריטי. יש כאן התפתחות אצל FDA מבחינת Static Code Analysis, יש קשר חזק מאוד במה שקורה ב-Source Code, וכל נושא הזה של מובייל, סייבר סקיוריטי, זה בא לידי ביטוי ב-Risk Analysis, דרישות תוכנה, בדיקות, צריכים לנהל את זה בצורה סופר מסודר, אחרת מאבדים את הרגליים בזה. כל נושא הזה של הקשר ל-Source Code הוא חיוני בשביל ה-Static Code Analysis, שכל מי שנמצא ברמה של Major Level of Concern או Special Guidance, זה נדרש אצלו בשנתיים האחרונות, אין ויתורים. ולכן מאוד חשוב שזה יהיה אינטגרטיבי, יהיה איזשהו קשר, צריכים לנהל את זה חזק, ולפי דעתי זה הכיוון שהולכים, והולך להיות יותר ויותר דגש בנושא תוכנה בתור מערכת, בכל מה שמתרחש בנושא הזה של FDA ו-CE. תודה רבה מייק על הזמן שהקדשת לנו, שמחנו לראות אותך. יום טוב.